כל אחד מגיע לגיל 60 בחייו, אלא אם כן הוא מת לפני. אבא פלד אהב את גיל 59, וגיל 59 אהב אותו. עד שיום אחד. הוא נולד ברמת גן, קצת שחום וקצת שמנמן, הוא טיפס על העצים כל שעתיים. היא התאהבת בחיות והציג קצת לאחות, התחבר עם פופו הרופא שיניים. בצבא כאלחוטן, שם ליד רסל סטן, משמן צ'יק הוא הפך פתאום לשלד. והמפקד אמר, פלנדלר זה שם מוזר, והפלנדלר קוצץ לו כך לפלד. כי אבא פלד חוגג 60 וכולנו מאוד מתרגשים. ניקי פיספוד עד פירס ברוסנן, לא תראו כזה תותח, ואנחנו אוהבים אותו כל כך. נגני נגני לא ריקי איי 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 איי. לאחר שהשתחרר הוא נהיה בחור סורר, עם בלורית ועם סיגריה ושרשר. בערך באותו הזמן פגש את רבקה פוטרמן, ובזכות היידיש את המבחן עבר. לא ידעו מה לעשות, אם לצחוק או אם לבכות, מה שלא יהיה הוציא את המטרת. אז הגיע לתל רד, באליסרה גם עבד, ובאיסי עשה שם לתפארת. צואלי פלד ואנחנו אוהבים תמיד, מתקן תמיד הכל וגם כותב לו תפוזים, מנסה את מזלו בחרוזים. נגני נגני לא ריקי. ואז החסידה הופיעה, את רועי ואת הלוויה, גם את שחר וגם גיל בסוף הגיע. הסתובבו בעולם, מברזיל עד וייטנאם, ובמזוודה גם צימוקים הבריח. הוא כפולני גאה, הוא מכין היום קפה, 3 חוות מקציף לתום ולתמר. אז נמסור לו ל60, נישוקים וחיבוקים, לא לפני ששוב נשאיר לו ונאמר שאבא פלד חוגג 60 וכולנו אותו מברכים, שתהיה נגר מוכשר ותייעץ לכל השאר, ואל תשכח להיות גם מאושר. נגני נגני לא ריקי איי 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 לה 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 לה. נגני נגני לא ריקי איי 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 לה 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 לה. זהו, תומאס. ברוך השם. איסטווד עד פירס ברוסנן. מקלינט איסטווד עד פירס. עלינו על הבעיה. את הבעייתית, כן. זה אני. It sure will make a better place, just you and me. עכשיו אתה. מדי שנה, 100,000 אנשים נפגעים מוחית קשה בתאונות דרכים. אנא, תרמו ביריבה, מספר הטלפון מופיע כעת. תיאורט. ברוסנן. ברוסנן. כתוב. אני יכולה לשתוק בשורה הזאת? לעשות ככה? נורא סובל. זה נראה כמו משהו מהחרבות. זה פשוט נורא. ברוסנן, בסדר, אני איתכם. מתקן תמיד הכל. חדי צואלי פלד. לא. ילד היה חייל בצבא ההגנה, היום הוא שולח את בנו לתלפיות. זה היום.
שנתיים. כדי שיהיה חנן כמו אבא. לה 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 לה